אל תלחץ. אתה זה שאומר לי תהנה. לא, אבל אחי. אל תלחץ אותו, אבירה. אתה זה שאומר לי תהנה. לא, אבל אחי. אני מפחד. אין מה לעשות, אחי. זהו, אחי, זהו. היי, אליה. בוקר טוב, אח שלי. כנראה המזל ידע שאתה מגיע, אחי, וננעלתי. חג שמח! ראש, ראש! הוא לא יבוא לך לחיים, בחיים, אחי. לא. אני לא החלפתי כלום, אבירם תמיד מוזמן, מתי שהוא רוצה. הוא יודע את זה גם. בוקר טוב, אבירה. בוקר טוב. בוקר טוב, אחי יקר. אני רואה את כאילו הדג שלי, אחי. אתה מאמין לי? תגיד לי שאתה צריך גן, למרות שזה נראה לי רחוק אופל עדיין. זה דפק לי בילידה! לבנו ברבות? לא, לא, זה אינטיאס או לבן, אחי. לא, לא. לפי דעתי זה אינטיאס או לבן של איזה 10 קילו. תראו את הזוויות של הבלק הול, איזה יופי. רק בלק הול. בוקר טוב, אבירה. בוקר טוב. בוקר טוב, אחי יקר. אני רואה את כאילו הדג שלי, אחי. אתה מאמין לי? תגיד לי שאתה צריך גן, למרות שזה נראה לי רחוק אופל עדיין. זה דפק לי בילידה! לבן או ברבות? לא, לא, זה אינטיאס או לבן. לא, לא. לפי דעתי זה אינטיאס או לבן של איזה 10 קילו. תראו את הזוויות של הבלק הול, איזה יופי. רק בלק הול. תן איזה פרגון לדג אונליין גם, על הציוד. יורם, ינון, אין על הציוד שלכם. שום דבר בעולם לא יעזור. כל הכבוד. הכל אצלכם מהלב. כל הכבוד, זה לבן, לפי איך שהוא הולך. ינון, אני רואה את הצל שלי. לבן מהבטן. זונה, מהבטן. זה לא לבן. זה לבן? לבן, לבן. לא גדול גם, אחי, מהבטן פשוט. וואי, וואי. אמרתי לך, תוריד, יש פה לבנים. בוא, בוא אליי, בוא. בוא לכבוד, אבירמסקי, ספרמטייס. יא מלך.